ביותר משליש מהבתים בישראל יש לפחות בוגר אחד שסובל מכאב כרוני. כדי להתמודד עם הכאב יש צורך בתוכנית טיפולים מגוונת שכוללת גם התייחסות להיבטים הפסיכולוגיים והתפקודיים של האדם הסובל. שלום לפרופסור ז'אן ז'אק וטין, מנהל המכון לשיקום תסמונות כאב במרכז הרפואי רעות, בראש מכון רעות למחקר ופיתוח. זכרתי נכון? נכון מאוד. בסדר גמור. מה זה כאב? מה זה כאב? כאב זה מערכת הזקה. כאשר אנחנו מקרבים את האצבע מהאש, על מנת לא להישרף, אנחנו צריכים להרגיש משהו שמונע מאיתנו להישרף. ואז איך עושים? אז אנחנו מרגישים את הכאב. לגבי רוב הליקויים או המחובים שאנחנו סובלים, יש איזה יחס בין התוצאה לבין הסיבה. הרופא המיומן אומר לך, אם יש לך כאב בקיבה, כנראה שיש לך קיב. נכון. אשר לכאב, העניין הוא סובייקטיבי, יש כאלה שקולים יותר, יש כאלה שקולים פחות, מאותה מעלומה ממש. הכאב הוא סובייקטיבי, אבל הכאב הוא בעצם, כאשר אנחנו פונים לרופא, זה ב-80% מהמקרים מה קורה, אנחנו אומרים, דוקטור, כואב לי ב. ואז אנחנו עוברים נכון. לטיפול במה? במקור של הכאב. כאשר סך הכל הטיפול בכאב האידיאלי זה לחסל את המקור של הכאב. אבל הכאב לפעמים כבר המקור לא ניתן מסיבה כלשהי לטפל במקור. או שהוא לא מאותר. בגלל שהוא ייתכן שהמקור גם כאן נעלם והפך להיות בסופו של דבר כאב כרוני. דהיינו שהמערכת ההזקה פועלת בצורה לא נכונה. היא עושה פענוח לא נכון מכל מה שקורה בתוך הגוף. ואז אנחנו מרגישים כל הזמן את העניין של הכאב שמתמשר ומתמשר ומתמשר. כאשר זה לא חייב להיות שיש עדיין מקור שניתן לטפל בו לכאב הזה. עכשיו, יש היום דרכים להתגבר על כאב. לפני 100 שנה היו פחות. השתמשו ביין, באלכוהול. היום יש אופיאטים או כל מיני תרופות אחרות. אדם יכול להיפטר מכאב לחלוטין. אבל יש לזה מחיר. אנחנו משכחים את הכאב. כן אפשר לשכח את הכאב, דהיינו להפחית את הכאב, אבל יש לזה גם כן הרבה תרופאות לוואי. ויש איזו חשיבות רבה שלא רק לשקר את הכאב, וגם לספר את איכות החיים. הדרך הכי טובה על מנת לשקר את הכאב ולחסל אותו, זה להרדים את הבן אדם שסובל מכאב. זה מה שאנחנו עושים לפעמים באנשים במצב הסופני, אחרי, בסוף הסרטן או מחלה מסוג זה. אבל זה לא בכלל המטרה. המטרה שלנו זה להחזיר לכם איכות החיים, לאפשר להם לתפקד בצורה הרבה יותר טוב, להוציא אותם מהברוך הזה שנמצאים, כאשר כאב גורם למה? לחוסר תפקוד, חוסר תפקוד גורם לניוון, ניוון מחמיר את הכאב. על מה אתה עושה? אתה כרופא ניסוי ותהייה? אתה מנסה עליו, גם אתה הרי לא... זה נכון שאני, כאשר אתה נושא, אתה משתמש בביטוי המעניין הזה, אנחנו עושים חליפה על פי מידה. דהיינו שכל ההיבטים, ולא צריך לטפל רק בכאב, אלא צריך לטפל בבן אדם שסובל מכאב. אנחנו מטפלים בבן אדם ולא בכאב. דהיינו, עם כל ההיבטים שיש מסביב, בגלל שהכאב הוא נמצא, אפשר לשקר אותו, אבל מה מונע ממך ללכת? מה ממך להיות במשפחה? מה מונע ממך לעבוד? יש אנשים שמתמכרים לכאב. או, כן. יש אנשים שמתמכרים לכאב, וגם כן מתמכרים כמובן מהטיפולים בכאב. ובסופו של דבר... גם מנסים להרוויח משהו מהכאב. יש איזה, כמובן, הרבה רווחים משנים מהעניין של הכאב. ייתכן השינוי בסטטוס שלו במשפחה, ייתכן ההתייחסות של הסביבה שלו, אתה סובל מכאב ואתה מסכן, אני צריך לטפל לך. וגם להפך. ההפך. אנשים שמסתירים את הכאב כדי... נכון, אז אתה משתמש בכאב, על מנת מה? על מנת לא לעבוד, על מנת לא לשתף פעולה, על מנת לא לעשות שום דבר. אנחנו צריכים להחזיר את הבן אדם שסובל מכאב לתפקוד המרבי שלו. אני פגשתי פה בשם אנשים ש... סיפרו לי שהם סובלים מכאב כרוני בלתי מוסבר, קבוע, ואין להם מזור, אין להם טיפול, לא מצאו להם טיפול. יש טיפול לכל דבר. הכאב זה משהו מאוד מסובך ומורכב.
שניתן בסופו של דבר לתקוף אותו בכל מיני דרכים. ואז העניין שמה שאנחנו קוראים כאב קרוני, הכאב ממקור עצבי, בעצם מה מדובר? בכאב שמבלבל, שכל המערכת ההזעקה היא מבולבלת, לא. היא לא פועלת בצורה נכונה, וצריך זה... לעשות כיול של, של המערכת. מה זה CRPS? CRPS זה תסמונת כאב מאוד מיוחדת, די נדירה, אבל יש בערך כ-2,000 אנשים ש... כל שנה מתחילים בארץ, לסבול מהדבר הזה, אחרי חבלה, אחרי ניתוח, אחרי, לפעמים אחרי שום דבר, וגורם לא רק את העניין של הכאב, וגם כן הפכה תפקודית מאוד קשה, בגלל שיש גם כן, יש מה שאנחנו קוראים התערבות של המערכת האוטונומית, יש הדבר הזה מתנפח, הדבר הזה אין זרימת דם טובה, יש איזו איסקמיה שמופיע בתוך, כן. בתוך הרגל. בגלל השכיחות של מחווים, אין אדם שלא סובל באיזשהו כאב, לפחות פעם ביום. נכון מאוד. אין מכה, הוא נתקל ברגל של שולחן. אז אנחנו לא מקשרים כאב באופן אוטומטי עם מחלה. לא, אבל לא צריך להיות. נכון, אתה צריך לגלות שבעצם העניין הזה הוא כרוני וצריך לטפל בו. הכאב הוא סימפטום. זה לא שייך, לא חייב להיות מחלה. אבל לפעמים כאשר הוא הופך להיות המרכז של העניינים, הוא אכן עושה את זה. בכל זה אתם מטפלים. בזה אנחנו מטפלים. אנחנו אפילו אחד מהמורים שלי, הוא קרא לזה כאבת. כאשר בסופו של דבר, הכאב, זה הפך להיות מחלה. כאבת, היא עצמה מחלה. דוקטור, כואב לי. פרופסור ז'אן ז'אק וטין, הוא מנהל המכון לשיקום תסמונות כאב וראש מכון ראות למחקר ופיתוח. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם.